אוקיי, אז תמי, מה יש לך להגיד בעקבות צפייה בפרק של רוני קובן? אני מסתכלת עלייך, כן? כן, מצוין. טוב. אני שמחה. היו חלוויות עם התקשורת שהיו כל מה שאני מצפה מתקשורת, רע. אבל זאת החוויה הכי טובה ביפר. מה בפרק? הרגשתי שאוהבים אותי, שאוהבים את מה שאני רוצה להגיד, שאין שם יותר מדי הגחכה. קצת, אבל זה משהו בקטנה, והסתכלתי על עצמי והייתי מרוצה מכל מה שאמרתי, חוץ מטעות במספר, שזה מאוד מאוד אופייני, שאני את המספר אני לא אגיד נכון, ואמרתי אותו, לא משנה, זה חוסר דיוק שמעצבן. קורטים 27,000 עצים ביום. ולא 12, כמו שאמרתי. בשביל נייר טואלט. בשביל נייר טואלט. זה לא שזה ממש משנה, כי גם 12,000 עצים זה ממש מספיק מזעזע, זה לא... אם זה רק 12, אז אף אחד לא צריך לשנות, לא. גם אם זה אחד, אז צריך לשנות את זה. אני הרגשתי שאת קצת משתפת פעולה עם ההגחכה. באמת? כן. לא? לא חשבתי על זה ככה. אבל יכול... אני חושבת שיש בי עדיין... אני אומרת שעברתי לצד השני של המראה, ואני אומרת שאני כבר לא יודעת, ולא רוצה, בטח לא רוצה לחזור, אבל אני... בגלל ש... אפשר להגיד ש-40 שנה הייתי בצד השני, אז הדמות מהצד השני עדיין שם, והיא הרבה פעמים מגחכת. כזה, מה? מה את עושה? אז כשרוני או מישהו הוא שם, אז אני קצת... נכון, לא חשבתי על זה. אני ממש מזדהה עם ה... אם הוא חושב שמשהו שאני עושה הוא מגוחך, אני מזדהה עם זה. אני רואה למה זה מגוחך. בנקודת מבט הישנה. אז זה ממש לא מגוחך. את באמת, כשאת רואה את זה, כאילו, זה מעלה לך איזה שהן ספקות לגבי הבחירות חיים שקיבלת? לא, זה נחמד, אני חושבת שאני בת מזל שהיו לי 40 שנה, כי היום אין, גם אז לא באמת היה, וכמו שמי שהיום חי את אורך החיים הזה הוא בבורות, לא מבחירה, הוא פשוט נולד לתוך זה והוא פשוט עוד לא יודע, אז גם אני הייתי שם 40 שנה, ויש אנשים שלא זכו. אולי זה הברכה שלהם, אבל אני שמחה עם ההזדמנות שהייתה לי להיות שם 40 שנה, לראות את זה, למשש את זה, ואז לעבור. היום מי שנולד כבר, גם אם הוא יהיה קצת בצד השני, הוא כבר לא בעולם המתוק והוורוד שאני הייתי בו כשהייתי ילדה. אני יודעת שיש עדיין אנשים שמאמינים ככה, אבל אני לא חושבת שזה אותו דבר בכלל. כי השקר כבר נחשף, השקר כבר נחשף ממש. ואנשים שהם חיים את האורח חיים הזה, אני חושבת שהם נדרש הרבה יותר מאמץ והרבה יותר אנרגיה להחזיק את הסיפור כרגע, את הסיפור הישן. כי הוא כבר מתפורר להם בידיים, באמת. כאילו הם רואים, הם מרגישים שמתחמם משנה לשנה, מרגישים את זה, זה כבר פה. זה לא איזה משהו רחוק. אם בודקים, אז יש יותר מחלות, יותר דיכאון, יותר חוסר מימוש עצמי, יותר התמכרויות, יותר. וכולם יודעים את זה. הם מעדיפים להסתיר את זה, כי הם לא יודעים איך יכול להיות אחרת. אבל אם את שואלת אנשים לאן העולם הולך, אז בודדים יגידו לך שהוא הולך למקום טוב. זה הזדמנות בשבילי לראות את עצמי מבחוץ. עכשיו אנחנו עושות עוד וידאוים, אז אני אראה מזה עוד, אבל זה לא משהו שקורה לי כל יום. ויש משהו שראית שהפתיע אותך בעצמך? כן. נראיתי לי הרבה יותר, כאילו... שכנעתי את עצמי בקלילות שחזרה אליי מהמסך כשהתבדחתי, או... הייתה שם איזושהי קלילות שאני לא חווה את עצמי ככה. או נגיד אם הייתי מדמיינת את עצמי איך זה הולך לצאת. אז נגיד, יותר הקטע של הסופר זה איך שדמיינתי את זה, וממש פחדתי שזה יצא קשוח מדי, אבל זה בסוף יצא מצחיק. זאת אומרת, זה לגמרי אני, וזה לגמרי מצחיק.
כי הסופר הוא באמת, את מביאה אותי לשם, את מביאה אותי לקצה, זה פשוט, זה הזיה. בשבילי להיכנס עכשיו לסופר, זה באמת הזיה. זה היית רוצה שיצלמו אותך לעוד כתבות? הייתי רוצה להיות יותר, הייתי רוצה שהמסר שלי, אני מבינה שיש לי מה להגיד, שיש משהו שאני אומרת שאחרים לא אומרים, או אולי כן אומרים, אולי לא בעברית, אולי לא ככה, אולי לא אישה, אולי לא ג'ינג'ית, לא יודעת. אבל יש משהו שהוא אני, שאני רוצה, כן, אני רוצה יותר להביא לביטוי עכשיו, יותר להיות בחוץ, חשופה עם זה, ולאו דווקא, אני לא צריכה, זה נחמד שהטלוויזיה עושה את כל העבודה בשבילי, אבל... אבל הנה, עכשיו, מה שאנחנו עושות פה, כן, לצלם יותר מה שיש לי להגיד ולהביא את זה, כי זהו, זה כמו שאומרים, יש לך עוד שנה וחצי לחיות, מה תעשי, מה, איך, ופחות או יותר יש לנו עוד שנה וחצי לחיות, זה יכול להיות גם עוד 20 שנה וחצי, אבל זה באמת טווחי זמן מאוד מאוד קצרים, שהעולם הזה שבו אנחנו יושבות על המרפסת ומצלמות, ויש לנו זמן ואנחנו עדיין נושמות, כאילו, אוויר שהוא, אוקיי, אני יודעת שהוא מזוהם, אבל אני עדיין יכולה לשרוד עם האוויר הזה, ויש פה עץ שהוא עדיין, הוא כאן, הוא איתנו, ומיליון דברים שתומכים בזה שאני יכולה עכשיו לשבת ולדבר למצלמה. אז כל עוד יש את זה? אז כדאי שאני אנצל את זה. אני מרגישה שעכשיו זה הזמן לנצל את זה ולדבר על הדברים ולהגיד את האמת.